טבלה מעניינת, כן, לאור החדשות על אל-קאידה, שהסכנה ממנו גדולה, ושגרויות בעולם הערביות, מקוד אמריקאית, סגרו דלתותיהם מפחד. בכל זאת, מעניין ביותר מה התורה אומרת לנו במפגשים מאוד משמעותיים, אפילו מינימליים, שזה ארגון מאוד מאוד מסוכן של מחבלים, ששואב את כוחו כמובן מהאיסלאם. כן, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים את אל-קאידה, מופיע פה פגישות הכי טובות עם המחבלים, מה שהמחבלים שאתם רואים פה שזה, בעצם זה לא רק הפגישה הכי טובה, אבל זה המינימול בכל התורה, כל שש אותיות, גם מספר שש מאוד משמעותי בקבלה, וכמובן, כוחות של נחש ידוע, אז הוא מתייחס לישמעאל, כוחות, האם כנחש, וכפי שאמרנו, האיסלאם זה את המקום, ממנו הם יונקים את כל הכוח שלהם, וכמובן, אלו שיונקים מהכוח שלהם, כמה האמונה, זו הסכנה הגדולה ביותר, כפי שרואים באיראן, רוחני ש... הצהיר כמעט בגלוי שהמטרה להשמיד את ישראל, כי בהם אומרים כופרים כמובן, ושטן, כפי שהם אומרים. אם כן, יש לנו פה, כפי שמענו, אל-קאידה, עם הטרור, מאוד מעניין גם, כפי שהכי טובה, אתם אומרים, הטרור מופיע פה ממש פה, הטרור מופיע פה מעל זה, והמחבלים, כפי שאמרנו, כמובן הם אויב גדול, לעולם כוח סטני, כמובן, השנאה הזאת התאומית שלהם. כמובן שזה המלאק, המלאק זה כוחות הרע, בייחוד שפוגעים בישראל גשמית, וגם רוחנית כידוע, כוח שעושה לפגוע בקדושת ישראל, תורת ישראל. כן, טבלה מעניינת, משמעותית ואקטואלית, על רקע הדברים שקורים, וללא ספק זה איום מאוד משמעותי לתקופה שלנו, לימים האלה שלנו. ואנחנו רואים פה את המילה איום מופיע ממש בתוך טבלה זו. כן, הדרך היחידה, קיום תורה ומצוות, אמונה שתבטל ותסלק מעולם את אותם כוחות שטניים שכמובן מתנכלים לישראל.